ברגע שבא הרופא, לא תמיד זה באותה שעה, אבל וזה קורה עד 11 בטוח, כי אתם חייבים לשחרר את החברים עד שעה זה בגלל כל מה שצריכה להגיד לשחרור, זה אותו פסודר חתום, אני ראשון לחברה שעשית את האישור הזה. אני אגיד את סודר, כתוב למה יש חותמת סודר. יש לך כמה, אחד, תמיד כולם הרבה נגיד את מה שקורה. היי, שמתם כבר בבקה?